היחידה ללחימה בפשיעה במרחב ציון במחוז ירושלים פענחה בימים אלו מקרה אונס שהתרחש בתחילת שנת 2009. במהלכו חשוד שהיה באותם ימים קטין, אנס תוך שנקט באלימות תיירת ששעתה בירושלים. בשבועות האחרונים התנהלה ביחידה חקירה סמויה, במהלכה נעשו פעולות מורכבות בסיוע גורמי משטרה נוספים. פעולות שהביאו לאיסוף ראיות וחיזוק החשדות כלפי החשוד המתגורר בסמוך לירושלים. לאחר שהתגבשה תשתית ראייתית נגדו וקורבן העבירה, הובאה בסיוע גורמי משטרה נוספים לישראל, עצרו בלשי האלף את החשוד לחקירה, ומעצרו ערך בתחילת השבוע במספר ימים. לאחר שהושלמה מלאכת החקירה המורכבת וגובשו חומרי החקירה והעדויות שנאספו, יוגש נגדו כתב אישום בגין מעצב על ידי הפרקליטות. משטרת מחוז ירושלים תמשיך לחקור כל אירוע, קלה כבחמורה, עד לאיתור חשודים ומיצוי הדין עמם, גם בחלוף שנים ארוכות.